לפני כמה שנים עבדתי באיזושהי עבודה והרגשתי שמגיעה לי העלאה במשכורת. הלכתי לבוס שלי והכנתי את עצמי למעמד הזה וביקשתי, וכמובן שהם לא עונים במקום. הוא אמר לי, אנחנו נחזור אלייך. כשהוא חזר אליי, אז זה היה בתראי והמצב ופה ושם, בקיצור, ייבש אותי לגמרי. אוקיי, עבודה שהייתה לי אחר כך, כשהבנתי שאני מצפה לעלייה במשכורת שלא הגיעה, כבר לא הלכתי לבקש. הפחד ניהל אותי. פשוט התפטרתי ועברתי לדבר הבא. הפחד מהדחייה, הפחד מהסירוב ניהל אותי, ולא אפשר לי להתקדם לשום מקום. אתם מכירים את זה, שהפחד מנהל אתכם? אז יש לזה תשובה, יש לזה פתרונות, יש דרך לטפל בפחד הזה, להזיז אותו, להפסיק לתת לו לנהל לנו את החיים, כי זה לא ינהל אותנו. בואו להרצאת התלהבות ותקבלו כלים לטפל בפחד הזה. כלים לחיים יותר טובים, כלים להתקדמות, למוטיבציה, להנאה. זה לא סיסמאות, זה משימות. הכל מהעולם של NLP, CBT, פסיכולוגיה חיובית, פסיכולוגיה התנהגותית, הכל כלים שנלמדו ונבחנו. מעל 4,000 ארגונים שמעו את ההרצאה הזאת. כולם קיבלו כלים, ואתם? בואו גם, בואו לשמוע. תתקשרו עכשיו למספר שמופיע פה, ואנחנו נבוא.